חברים, יש לי רעיון מדהים לעשות צ'אנל כזה. חלום, אולי אני אעשה את זה יום אחד. מעניינים. אנחנו מדברים על רעיון מאוד חמוד, חסימת קניות בארץ ובחול בנפרד, אגב, דרך האפליקציה של חברת האשראי החוץ-בנקאית. נוסיף לזה את העובדה שכדאי שתלכו להזמין לכם 3,000-5,000 שקלים מראש במזומנים. אשראי תשאירו בבית באופן כללי ותשתמשו רק בוולט ובמוביט, שלא נשכח. בהתאם לכך, במידה וזה לא יצליח, תזמינו נייד חדש. אל תשמישו את האפליקציות עד אשר יעברו בין 14 ל-20 ימים מרגע שקיבלתם את האשראי. תתקשרו פעמיים אל חברת הבנק בימים נפרדים או אפילו בשעות נפרדות באותו יום כדי לעדכן כתובת בעודכם מזכירים או עוברים מרחוב לרחוב. אם אתם בחול, כדאי שתצטיידו בכמה חברים שיש להם עוד כרטיס מלבדכם. לאנשים שאין להם אופציה, יכולים להיכנס לסניף, להציג פרטים, להתקשר אולי לסניף ולקבל איזשהו הסבר או עזרה לגבי מה אפשר לעשות אם אתם בחול. אותו דבר גם בארץ. במידה ואתם נתקלים במצב כזה, כדאי שתיגשו לסניף האישי שלכם בחול. זה בעיה להשיג או להנפיק ברגע זה, ולכן כדאי שתשמרו לכם בכמה מקומות נפרדים, לא רק בכספת, עוד כמה שקלים, ואל תחשבו אחרת. אם אתם צריכים למשכן שעון יפה, צמיד נחמד, זה לא הרבה כסף כשאתם תקועים בלי אוכל. תעברו לאננס, תעברו לתות, תעברו לפצל, תעברו למרק נמס, כזה ששורף בעין. העיקר שלא תישארו בלי דרך לחזור לארץ. במידה וזה קרה, תזמינו כרטיס מראש, זאת אומרת, תיגשו אל חברת התעופה עם המזוודות ותשבו אצלם על תקן נוסע תורן או נוסף, כאשר הכרטיס שלכם לכמה ימים קדימה יבוטל. במידה והתפצלתם מהחברים, אל תשכחו את הדרכונים שלכם במונית. במקרה, לכו תמצאו את הצבע המתאים, אם זה לבן או עם פסים של זברה. זה עדיין ביג בלגן לאתר את החברה שהיא לא בהכרח חברה של נהג שמבין את השפה שלכם או את אלה שמדברים איתו בווקי טוקי. אז יש לכם פאוץ' ויש לכם תחתונים ויש לכם גרביים ויש לכם כובעים ורב קו או לא יודע מה. זאת הדרך להתמודד עם המצב בצורה הכי טובה, שחלקכם גם מנפיקים יותר ממה שצריך כדי לעמוד בתוצאות. חס וחלילה לא תוכלו לשלם מוניות ספיישל במידה ונתקעתם עם הרכב. ביוקר המחיה אתם יכולים למצוא את עצמכם משלמים עד 700 שקלים לרכבת במסלול אפור, וזה הרבה יותר זול מרכב שאנחנו מבינים שעלות הרכב כולל הדלק וכל הזה משתקפת ביותר מ10,000 שקלים בחודש, כך שכולל ביטוח ותקלות ודברים שיכולים להתגלות בשלב זה או אחר עדיין מהווים הפסד בעלות של הקנייה והמחירה שלו, למרות שהוא הכי נחטף במדינה כרגע. שיהיה בהצלחה.